שלום, ברוכים הבאים למדריך שלי. המדריך איך לבדוק את מהירות האינטרנט שלכם. המדריך הוכן עבור OSD Movies. אז נרשום בגוגל בדיקת מהירות. נלך לתוצאה הראשונה, בדיקת מהירות בזק. ועכשיו הבדיקת החל. עכשיו בודק את מהירות ההועדה שלי. אני אעצור בינתיים את הסרטון ואני אמשיך אותו ברגע שזה יסתיים. כמו שאתם רואים, עכשיו בודק את מהירות ההעלאה שלי. והנה התוצאות. מהירות ההועדה 6 מגה, מהירות ההעלאה מגה. שיר של 5 מגה אני אוריד ב7 שניות. סרט ב18 דקות, משחק ב93 דקות. תודה שצפיתם, ושוב המדריך הוכן עבור OSD Movies.